איך משתמשים באפליקציה של זופים? קודם כל מורידים אותה, נכנסים. ברגע שניכנס לאפליקציה אנחנו נראה שיש לנו כמה משתמשים כרגע יש לנו באתר. יש לנו, אם אנחנו רוצים לעשות סימולציה, סימולט ויזיטור. שיהיה לנו משתמש באתר, יפה לנו one visitor, אנחנו נלחץ עליו. וברגע שנלחץ עליו, כרגע יש לנו פה צ'אט של היסטוריה, אנחנו נלחץ על join chat ואז נוכל לשוחח איתו. תומכת בפוש. ברגע שנקבל הודעה ואנחנו לא נמצאים באייפון, אנחנו נראה את זה על המסך כמו כל עדכון של אפליקציה אחרת. ברגע שנלחץ על המסך אנחנו נגיע ישר לתוך הצ'אט, במידה והיינו בצ'אט בעבר. במידה ולא, אנחנו נראה את המשתמש ואז נלחץ עליו ונצטרף לצ'אט. זהו בגדול, זאת האפליקציה ממש פשוטה לשימוש, זופים.